משפחת אסף, חג שמח. עכשיו חג שבועות, ערב חג שבועות. אנחנו לא עושים לכם דווקא, אנחנו מודיעים לכם מראש. לא. אנחנו סך הכל רוצים להראות לכם את עבודתנו הקשה של בן ועדי חממי מהבוקר. בבקשה, בואו נעשה לכם סיור במטבח. כמו שאתם רואים, כאן יש פשטידת, גבינה ופטריות. כאן יש בלינצ'ס פטריות, בלינצ'ס גבינה וכיסוני זיתים וגבינה. בואו נמשיך. כפי שאתם רואים, יש לנו פה פיצות קטנות בכל מיני טעמים למיניהם, ניוקי, ריביולי גבינת עיזים. נמשיך לפה. פה יש דגים פורל אפויים בתנור, שחנניה יכין, רוטב פסטו, רוטב שמנת בטטה שנמצא פה בפנים, נראה לכם אותו מקרוב. כאן יש פנקקים, ובתוך המקרר יש את הקינוח המרכזי ביותר. בואו נפתח ונראה לכם את המקרר. כאן יש לנו משהו מאוד מאוד טעים. זה קינוח. יפה להוציא אותו. שובר ציפורניים. כן, שובר ציפורניים, אשכרה. שובר ציפורן, אתם רואים? עוגת גבינה פירורים. והנה מיקו, הוא עזר לנו לבשל. והנה בן. אז נתראה בשולחן, שיהיה לנו חג שמח.